שלום ובוקר טוב לחברת הכנסת ענת ברקו, הליכוד. בוקר טוב, דוד. בוקר טוב. תכף נדבר בעצם על הסכם הפסקת האש, אם הוא מצליח לעמוד ביעדים שם בסוריה, כי אנחנו מבינים שלא ממש, ואת מבינה בעניין הזה, אנחנו נרצה לשמוע קודם כל אולי את דעתך על מה שאת רואה עכשיו, הסקרים ממש בחדשות ערוץ 2 וערוץ 10, זה משהו שמרגש אתכם? אני חושבת שאנחנו לא רואים שום דבר מיוחד. הליכוד שומר על כוחו, זה ברור. יש בעצם התחרות היא בין לפיד לגבי. יש דמות חדשה בפוליטיקה, זה מסקרן, אבל אני חושבת שגם הניצחון בפריימריז לא יבטיח לגבי את היכולת לעשות עבודה פוליטית עמוקה, כיוון שהוא לא בכנסת, הוא לא שר, הוא לא חבר כנסת, הוא יצטרך למנות ראש אופוזיציה בתוך הכנסת ולהיות, לעבוד מבחוץ, ויהיה יותר קשה, כי ההתרחשויות הן בבניין הזה. כן. לכן, כל האינטראקציה... אבל את יודעת שכשאמרתי מה שאמרת, מה שאת אומרת עכשיו, כשאמרתי את זה אתמול לידיד טוב, שגם כן מבין בפוליטיקה, אומר לי, תשמע, ככה בדיוק דיברו הליכודניקים בשנת 99, כשהם הפסידו את הבחירות בסופו של דבר. כאילו מרגישים שאבי גבי לא יכול לקחת להם, לקחת לכם קולות מתוך המפלגה, להעביר קהלים שלמים אליו, שזו בעצם המטרה שלו? תראה, אני מעריכה שלו, אני חושבת שלו. הוא מדבר שמאל ברור, שמאל מרכז אפילו מנסה. והליכוד, יש, הליכוד הוא הרבה יותר מאשר תנועה פוליטית. אני מוכרחה להגיד לך, אני כבר שנתיים וחצי בליכוד, אני רואה איך הדברים מתנהלים, לפני כן לא הייתי ולא עסקתי בפוליטיקה, הוא תנועה חברתית. יש, הוא אפילו אנשים מחוברים אחד לשני באופן שהוא שונה מאשר במפלגות אחרות. יש שם חברויות של הרבה מאוד שנים, יש שם אנשים שהם נפגשים הרבה מעבר לפוליטיקה, יש קשרים מאוד חזקים, הסניפים משמשים ממש מבחינתם גם למפגשים אידיאולוגיים וגם להיכרות עם חברי כנסת. יש שם אינטראקציה שהיא מאוד מאוד שוטפת ולא רק לפני בחירות. ולכן אני חושבת שזה לא משהו שמאיים, אנחנו תמיד נשמח שתהיה אופוזיציה לוחמת, כי הנוכחית לא הייתה כזאת. ואני מקווה שהדברים באמת יתחדדו. תרצו אופוזיציה לוחמת? כי זה, את יודעת, זה ייצוק לתוך כל הסיפור הזה של קואליציה, אופוזיציה, תוכן יותר ופחות הרמה האישית. אני חושבת שיהיה אולי לפחות פחות משעמם. שיהיה מעניין בפוליטיקה. טוב, גם ככה האמת שהפוליטיקה מייצרת לנו לא מעט כותרות. עכשיו אני רוצה להשתמש בכישורייך מתמחה בחקר הטרור, לדבר איתך על הפסקת האש בסוריה. בעצם לפני כמה ימים הודיעו בחגיגיות שתהיה שם הפסקת אש. איך זה נוגע אלינו? שמענו פרשנים לפה ולשם, זה בהחלט נוגע אלינו. אבל הנה אמש, המורדים שם בסוריה, שוב פעם הפילו מטוס של משטר אסד בתוך שטח הפסקת האש, ואותך אני רוצה לשאול, האם זו תחילה של ההתפוררות של הפסקת האש הזו? הפסקת האש הזאת היא מאוד מאוד בעייתית, והיא לא מספיק לוקחת בחשבון את הצרכים הביטחוניים של ישראל. אנחנו, בכל הסדרה בסוריה, צריכים את איראן מחוץ לסוריה. אנחנו לא מדברים רק על הגבול. בעצם המצב הוא כזה, שיש היום כוחות של מעצמות, או גם רוסיה, אבל גם איראן וגרורותיה, ואנחנו מדברים גם על מיליציות שיעיות, וגם על חיזבאללה בחסות איראן, וגם על מחנות שאיראן בונה בתוך סוריה. זאת אומרת שיש כאן בעיה של גם התעצמות וגם התמקמות לאורך שנים שהאיראנים מתכננים. זו הרעת מצב חמורה לעומת המצב הקודם שהיה בסוריה מבחינתנו, ולכן כל הסדרה שלא תכלול את הסילוק של איראן מסוריה והסילוק של חיזבאללה להחזיר אותם ללבנון וכל המיליציות השיעיות, זה משהו שאנחנו לא יכולים לקבל. זה מבחינתנו, אבל מבחינת עצמם, יכול להיות שבעצם אין מי לעשות שם הסכם הפסקת אש? כי הנה, אנחנו רואים את התוצאה, לא עברו כמה, יומיים, שלושה ימים. תראה, למשל, הכריזו על ניצחון דאעש במוסול. סליחה, על ניצחון, שניצחו את דאעש במוסול. אוקיי, אנחנו גם ראינו את זה בתדמור, וראינו את זה במקומות אחרים, ואחר כך שוב התלהטו הקרבות. זאת אומרת שמה שקורה
האידיאולוגיות הללו ש... והמלחמה הזאת, גם בין סונים לשיעים, וגם בין, בין בעצם המורדים שנכנסים לנישה הזאת, גם הקורדים ששולפים לעצמאות, יש הרבה מאוד כוחות והרבה מאוד שחקנים בזירה, שהסיכום הוא לא יכול להיות פשטני, אוקיי, אנחנו יודעים שכבשנו את מוסול ובזה זה נגמר. הלו היה טיהור אתני גם בסוריה וגם בעיראק של הסונים. נכון. המדינות הללו הן כבר לא אותן מדינות. ולכן אנחנו צריכים לעמוד על הצרכים הביטחוניים שלנו, אנחנו צריכים לעמוד על הצרכים הביטחוניים שלנו, ולדאוג לזה שכל ההסדרה בהסתנה וגם במקומות אחרים וגם סיכורים בין טראמפ לבין פוטין יביאו אותנו למצב... ויכול להיות שלא סופרים אותנו שם בסיפור הזה? לא, אני לא חושבת שלא סופרים אותנו, אנחנו יודעים להביע את דעתנו. אין עובדה, בהסכם ההפסקת האש הנוכחי, אנחנו לא בתמונה. ראש הממשלה עומד על הדברים הללו, זה בדיוק מה שהוא עושה, יש הרבה מאוד שיחות ויחסים קרובים ביותר עם הממשל בוושינגטון, כך שאני לא שום בעיה, אני בטוחה שהאינטרסים שלנו יישמרו. אנחנו צריכים לדעת שהם באמת יהיו, ממש יישמרו על קוצו של יוד. חברת הכנסת דוקטור ענת ברקו, הליכוד, אני מאוד מודה לך על השיחה הזו. תודה. תודה דוד, יום נעים. בוקר טוב ויום נעים.